זכיתי להכיר ממש מגיל קטן מאוד. ההיסטוריה שלנו עם מרן זו היסטוריה של שנים, של דורות הייתי אומר. סבי, רבי ניסן גדניאן, היה משתתף קבוע בשיעורים שלו. חמיו של סבי, הלא הוא רבי הלל נקי, כולם מכירים בירושלים משפחת נקי, נקי הדעת שבירושלים, היו ראשוני התלמידים של מרן הרב עובדיה. הם לא זזו ממנו. הרב עובדיה היה אברך צעיר מאוד, והם דבקו בנשמתו. הם הלכו אחריו באש ובמים. כל הלכה שהוא אמר להם, קלטו אותה, ביצעו אותה, הלכה למעשה, עד כדי כך שסבי זקני, רבי הלל נקי, חגג בר מצווה לבן שלו. הוא קנה לו תפילין. כמה ימים אחרי הרב עובדיה דיבר שיש מעלה, שיש עניין, לעשות את התפילין מאור של בהמה גסה. כמו שהיום מקובל ברוך השם, היום אח שוחדר, היום יש יותר אפשרויות, אז עושים את האור של התפילין מפרות, משברים, מאור של בהמה גסה, שזה יותר עמיד, יותר מעודר. בן אדם קנה תפילין כמה ימים לפני, מה הוא אומר לעצום? בסדר, קניתי, זה לא שזה לא קשר, פשוט זה עידור. הולך רבי הלל נקי, אין טריידין, הוא לא מחליף תפילין בתפילין. קונה מחדש תפילין לעצמו ולילד הבר מצווה, מאור של בהמה גסה. למה? כי הרב עובדיה אמר. כל מה שהרב היה אומר להם הם עשו. כל מה שהרב היה אומר להם הם קיבלו כמשה מפי הגבורה. וכשהסבא והסבתא שלי היו גרים בתל מונד, בשרון, וסבתא שלי לא הייתה מרוצה מהחינוך של הילדים שם, אז אביה, רבי הלל נקי, ניגש למרן ושאל אותו הרב מה עושים? ואמר להם אז הרב משפט נצחי, הוא אמר להם, תראו, במקומות הללו הנידחים, אפשר לגדל ירקות, אפשר לגדל, להבדיל, בעלי חיים, אבל לגדל אנשים אמיתיים, זה רק בירושלים. כך זה היה בתנאים של אז. וסבא שלי במסירות נפש, עזב את תל מונד, עזב עבודה קבועה, ושמע לעצת מרן הרב עובדיה שהיה צעיר לימים והגיע לירושלים עיר הקודש, כדי שבניו ובנותיו יתחנכו על מבואי התורה. אני רוצה לספר לכם דבר מדהים. זיכה אותי השם שנים אחרי להיכנס אל הקודש פנימה למרן. כבר הייתי אברך, למדתי בכולל לרבנות, וסיפרתי לו את הסיפור, אמרתי לו, מרן זוכר איך שהוא יעץ לרבי הלל נקי ולסבא שלי, רבי ניסן גדניאן, לעלות לירושלים? וסבא עלה לירושלים, ואז אמרתי לו, הרב, בזכות הרב זכינו. אני היום ברוך השם זוכה להיות בן תורה, ואני לומד חברותה בכולל עם מי? עם הנכד של מרן. איזו סגירת מעגל מרגשת. איך שלמרן הייתה נחת רוח מזה אי אפשר לתאר. כמה מרן שמח מהעניין הזה. תראו, מרן הרב עובדיה ממש הציל אותנו. ממש, לולא, העצה הטובה שלו, מי יודע אם היינו? מי יודע אם בכלל היינו קיימים ואיך היינו קיימים? אבל בעצה הטובה שלו, לסבא שלי היה מאוד קשה לעזוב מקום מסודר, לעזוב משפחה, לעלות לירושלים, בעוני ובחוסר כל. אבל הקדוש ברוך הוא גמל לו. וכל זה הודות לאדם הגדול והענקים, מרן הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה.